אז אנחנו כאן עם... חלי אברהם, בת 25, אימא לתאו. כרגע בחופשת לידה. חשבתי שאני אחזור אחרי חודש, אבל כבר עוד מעט 9 חודשים. לפני שהייתי בחופשת לידה אני מניקוריסטית. סנדר הולך יחד. ממש אבל. ככה עם ההורים עדיין. חופשים בדירה. מתי התחלת להיות בלוגרית אימהות? זה מתי שתאו נולד, ולא עשיתי עם זה כלום. ואז התייחסתי איתך. זה מעניין כזה, אני כל היום בחוויות, הולכים לפה, הולכים לשם, משתפת. הקהל שלי באמת פונה יותר לאמהות. מי שלא אמהות, הורידו עוקב. הורידו לך הרבה משמעותית? כן. אבל ראית... אבל כן, כאילו, עלו אמהות, ושאלות בפרטי, וכאילו, כל מיני כאלה. זה כיף. לא. את תאו, את מראה באינסטגרם שלך? לא. למה? לא יודעת, נראה לי הוא קטן מדי בשביל זה, לא בגלל ליין וכאלה. גם אני מאמינה, ברור, אבל שהוא יגדל. אם הוא יחליט שהוא ירצה לשתף את עצמו, אני ארק. עד שהוא לא יהיה לו ידע משל עצמו, אני לא אעשה משהו בשבילו. איזה אימא את מרגישה שאת? הרוב אומרים קשה מדי. אני יכולה להגיד שאני מכירה אותה יותר מדי זמן, ושאני תמיד שואלים אותי, מה, איזה אימא חלי וזה, ואני כזה, אימא מושלמת. עכשיו, לא כאילו להרים לה, ואני גם אומרת לה את זה, אם היא הייתה אימא חרא, אני הייתי אומרת. נכון. אני בן אדם שאומרת הכל. חושבים שכאילו אני מגזימה, חושבים שאני יותר כלילה, ייתן אותו, קחו בית, יאללה, תנו לו את זה, תנו לו את זה. אבל לא. לא, ממש לא. אני לא נותנת לו יותר מדי מתוק, לא מנשקים אותו בפנים. זה עשה המון בלאגן במשפחות. למי שרואה את זה עכשיו, אנחנו רומזים ככה. לא אנשים יודעים אם אתם רואים אותה. כן, גם קרה סיטואציה שברחוב הלכתי, ראיתי את חברה של אמא שלי. עכשיו, חברות מאוד טובות כמו משפחה. והיא מההתלהבות, יואו, הנה תאו, הנה זה. ואז עוד שעה פעם נשקסתי לה פשוט כזאת, לא בפנים. כזה, אביאלה היה מובך רצח, אבל אין מה לעשות, יש גבול. צודקת, אני מסכימה עם זה. אוי, אני מתעסק איתך בתוך הפה שלך! למה בחרת את השם תאו? לא, אני בחרתי את השם. אביאל אהב אותו מההתחלה, ואני כזה תמיד הייתי אומרת לו, מה זה תאו? זה כאילו, זה שור, זה חיה כזה, זה כזה... לא, זה כוחני מדי, זה לא מתאים, כאילו, ממש הייתי נגד השם. רצינו שזה יהיה קשור עם האל, כאילו, לשם. אוקיי. אבל לא רצינו משהו כאילו תנכי כזה, וכאילו, לא רצינו משהו ישראלי, רצינו שזה יהיה בינלאומי. אז חיפשנו משמעות עם השם, כאילו, של השם, כאילו, כזה, שזה קשור אליו. ואז תאו בספרדית ויוונית זה מתנת האל. יפה. כן. אתם יכולים לבדוק את זה גם. הסכמתי לזה כי כאילו יש לזה משמעות. לא היינו בוחרים בלי משמעות שם. לא, אני גיליתי משהו חדש. כמה אצל יאללה. החתונה. 3 דברים שאהבת בחתונה. שאהבתי את הדי-ג'יי, את האפטר. אותי, את המאהבה, סתם. ברור, רגע, מההתחלה, קודם כל אותך. סתם, את הדי-ג'יי, את האפטר, ונראה לי כל האורחים, באמת, הם באו ועשו לי שמח, לא ציפיתי שלי כאילו כזה כמות של אורחים. כן, היה מטורף. הם הרימו ממש. 3 דברים שלא אהבת יואו, בחתונה. רק 3? רק 3. את המאפרת. הראשון, הדבר הראשון. דבר ראשון, המאפרת. הלוואי גם שהיא תראה את זה. היא גרמה לי לפחות בחתונה שתדעו. עליו ממש לא אהבתי. את ראית סרט בחתונה? לא ראית. לא ראינו. את לא טובה, תזדעזי ותביני על מה אני מדברת גם. הצעדים עצמם חמודים, הווידאו על הפנים. אז את המיקום של המלון. נדבר על הערך דבש שלך שהיה בתאילנד, איך היה טיסה לשם, חודש הייתם שם? היינו שם חודש, נתחיל בזה שצריך חוויה מתקנת חד משמעית. למה ככה? בכלליות, תדעו אם אתם נוסעים, וזהו, עדיף לנסוע לבד. זה היה... אין, לטוס בקבוצות, כן, זה זה אף פעם סיוט. לא, אי אפשר לחזור בכיף. נכון. כאילו, תכננו לנסוע לבד, פשוט כאילו דקה 90 כזה הצטרפו עוד, לא היה לנו בעיה עם זה, באמת. אבל בדיעבד נעשה אין חוויה. כמו ללכת לבד. בדיוק. מניסיון, שלחתי לבד, וואי, ממש נהנינו כאילו בתור נכון. זוג, ושולחים עם עוד זוגים, עוד זוגות, זוגות. עוד מאוד זוגות, תמיד כאילו יש סקלים, נכון. רוצה ללכת לאנשהו ובאמת צריך לרצות, הוא לא לא רוצה רוצה, לרצות, בדיוק. לא רוצה לרצות, אני בחול, בא לי ליהנות. נכון. נכון? אבל אין על תאילנד, כאילו באמת מטורף, תחזרי לשם? בדוק. עם ילדים או בלי? אם, בטח. כולם? אמא שלו מתה. רגע, אז כמה ילדים את רוצה? מינימום 3, אוקיי, לפחות. לפחות. ומה שהשם ירצה. את ואביאל מגיל 14 ביחד. לא בדיוק. מכירים מגיל 14, 14 וחצי. תמיד היינו בקשר כל החיים, תמיד.
גם לי היה בן זוג וגם לא היה בת זוג. תמיד גם, כאילו, לא משנה מה, אין מצב שלנו בקשר. כאילו, יכול להיות שהיה נתק, כי כל אחד היה בחיים שלו וזה. אני לא דיברנו פתאום שנה, שנתיים, אבל איכשהו תמיד, כאילו, יש פתאום לייק, או פתאום את ההודעה. כאילו, אפשר להגיד שזה זיווג, כאילו, ודאי שהיה צריך להיות. בסוף באמת זה קרה שהייתם ממש ביחד, וגם בו התחתנתם. נכון. איך זה קרה? אני עשיתי את הצד. לא הוא. כאילו נראה לי באמת שבתוך תוכי ידעתי שלא משנה מה, בסוף אני אהיה איתו. אז לא היה אכפת לי כאילו לעשות את הצד הראשון, כאילו תמיד היינו כזה בקשר וזה, אתם יודעים, גיל 15, 14, פתאום כזה גדלנו. סוג של קטע כזה, קוראים לזה פעם. עד שאמרתי די, חלאס, תפסתם אותו, תקשיב. או שאנחנו ביחד או שאנחנו לא ביחד, תחליט. והתוצאה היא שאנחנו נשואים ילד. תודה. כן. ולסיכום, אני רוצה שתגיד לנו איזה משפט לחיים או איזה עצה שאת יכולה להגיד למישהי שצופה או למישהו שצופה. קחו הכל בפרופורציה. זהו, זה מסתכם בזה, כאילו באמת. טוב, אז תודה רבה. תודה לך.